וירא אליו אדוני באלוני ממרא והוא יושב פתח האוהל כחום היום וישא עיניו וירא והנה שלושה אנשים ניצבים עליו כן, מה ההמשך? וירא וירא את זקתם מפתח האוהל וישתרו ארצה ויאמר אדוני אדוני אם נא מצאתי חן בעיניך אל נא תעבור מעל עבדיך, היו כחנה מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. פרשה הזאת, פרשה מיוחדת מאוד, פרשת וירא. וכל המפרשים חוגגים כאן, מה פתאום הקדוש ברוך הוא בא לאברהם אבינו. הרי לא כתוב מה הוא אמר לו. תגיד מה הוא אמר, וירא אליו בעינוני ממרא והוא יושב טוב, היה גילוי שכינה. אז אם היה גילוי שכינה, אז תגיד למה באת? הקדוש ברוך הוא שמתגלה למשה רבנו כמה פעמים. מתגלה אליו, מראה את עצמו אליו, כאילו היא שכינה, אומר לו, אמור לבני ישראל, תעשה כך, לא תעשה כך, תביא, תיקח, תוליך, כאן אתה רואה, הוא נראה אליו ולא אומר לו כלום. אלא מאי, בא לבקר את החולה, כך כותב, הפרישה יורד אה סימן שין למדי. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, מקיים מצוות ביקור חולים. גמרא אומרת קוף למד ג' עמוד ב' מסכת שבת וגם י' ד' עמוד ב' מסכת סוטה. שאדם, י' ד' עמוד א' סוטה, שאדם צריך להיות דומה להקדוש ברוך הוא. מה הוא קובר מתים תקבור מתים, מה הוא מלביש ערומים תלביש ערומים. איפה ראינו שילביש ערומים ויתפור השם לאדם ולשתוק ותנות אור. מה הוא קובר מתים תקבור גם אתה מתים, ושנאמר ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. למדה גמרא נדרים דף פ' ג' עמוד ב', כל מי שקובר יקברו אותו. מי שמספיד יספידו אותו, מי שאומר קדיש יגידו עליו קדיש. אז זה מעלה, ממי למדנו? מהקדוש ברוך הוא, שאתה צריך לגבור מתים. מה הוא מנחם אבלים, גם אתה צריך לנחם אבלים. שנאמר ויברך אלוהים את יצחק אחרי מות אביו אברהם. איזה נחמה זאת? מי שברך מקודשו ברוך הוא. יש יותר נחמה מזה? אז זה קיבל נחמה. מה הוא מבקר חולים? אף אתה תבקר חולים. מאיפה ראינו שהשם מבקר חולים? תחילת הפרשה שלנו. וירא אליו אדוני באלוני ממרא. טוב, נראה אליו, תגיד למה באת? תצווה אותו איזה ציווי. אלך לפניי, יתמים, תגיד לו משהו, תימול את בשר טוב ומל. אז למה? לא אמר לו איזה ציווי. בא ללמד אותך שלא בא בשביל לומר לו כלום, רק כדי לבקר אותו. זה המטרה, זה היה הפרפס, זה היה הטעם, למה הוא נראה אליו. למה? לבקר את החולה. ואיפה עוד רמז יש כאן שביקר את החולה? הגמרא אומרת שהמבקר את החולה לא יישב על גבי המיטה, ולא על גבי הכיסא, ולא על גבי הספסל, אלא שהוא מתעטף ויושב לפניו, ולא מבקר את החולה, לא בשלוש שעות האחרונות של היום, לא שלוש שעות ראשונות, שאז החולי קל, ולא שלוש אחרונות, שאז החולי מכביד. אם החולי קל, מה הוא יגיד? לא צריך לבקש עליו רחמים, תראה, מבסוט. אם החולי מכביד, יגיד, אין מה לבקש עליו רחמים, אחת דתו להמית, זהו, מה נעשה איתו? אלא מבקר אותו באמצע היום. לכן תראה שמשתי הסוגיות האלה יש ראיה שהוא בא לבקר אותו. והוא יושב, מי זה והוא? קודשא בריך הוא, לא אברהם. הוא יושב פתח האוהל. למה? לא יושב על גבי המיטה, פתח האוהל. מתי בא לבקר אותו? כחום היום. לא שלוש שעות ראשונות ולא שלוש שעות אחרונות, אלא בא לבקר אותו באמצע היום, לבקר את אברהם אבינו שהיה חולה. ולכן יש מצווה להיות דומים לקודשא בריך הוא. כך פוסק ספר החינוך, מצווה תפרש י' א', כך פוסק הרמב״ם. בספר המצוות מצווה ח', כך הולך גם כן הרמב״ם בהלכות דעות, פרק א' הלכה ו', וגם בהלכות עבדים פרק ת' הלכה י' ד', וכך כותב בהלכות מגילה פרק ב' הלכה י' ז', שיש מצווה להיות דומים לבורא ברוך הוא. כך אומר הזוהר החדש בדף ק' ח', ככה הערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן בחלק ב', סימן למד ב', אות א', ב', ג', ד'. ושם הערכתי באריכות גדולה על העניין הזה שיש לנו מצווה להיות דומים לו. ואחד, הסוגיה העיקרית שאנחנו דומים לו, זה לבקר חולים. מצוות עשה דאורייתא. איך דאורייתא? המצורה היא דרבנן, אבל המצוות גמילות חסדים היא דאורייתא. רק יש גומל חסדים מבקר חולה, יש גומל חסדים מקובר תמת, יש גומל חסדים עוזר בבית כנסת, כולם נקראים מצוות דאורייתא.
איי, אבל איפה כתוב בתורה שצריך לעזור בבית כנסת או לקבור מתים? יש מצווה להיות דומים לו, יש מצווה לעשות גמילות חסדים. המצווה הזאת יש לה הרבה צורות, הרבה פנים, הרבה אופנים. וכל האופנים האלה תחת הכותרת של גמילות חסדים, תחת הכותרת של להיות דומים לקודשא בריחו. ומה הוא? אני הקשיתי, למה לא כתוב מה הוא מאכיל רעבים? גם אתה תאכיל רעבים. איפה ראינו שהשם מאכיל רעבים? למי שרעיון? איפה כתוב שהוא מאכיל רעבים? הנני ממטיר לכם לחם מן השמיים, ואסף כל העם דבר יום ביומו למען אנסינו אלך בתורתי אם לאף פרשת בשלח, ונתן להם לאכול. מה הוא משקה צמאים? תשקה אתה צמאים. איפה כתוב שהוא ישקה צמאים? כתוב שמה, סבתא את העדה ועד בעירם, אנשים הוא נעם, אומרים אני מנסה לאזן, הוציא לכם מים, והוציא להם מים ושתו. אז למה לא תגיד מה הוא משקה ערומים, מה הוא משקה צמאים, מה הוא מאכיל רעבים, גם אתה תעשה. אלא מה שבא בטרוניה לא הביאו דוגמאות. מה, למה לקחת אותי ואת מקנאי למות בצמא במדבר? זכרנו את השומים, את האבטיחים, את החצילים ואת הסושי שאכלנו במצרים. אז זה בא בטרוניה, לא רצו להביא מזה ראייה. אבל דברים שהם לא באו בטרוניה, הקדוש ברוך הוא מיוזמתו בא ועשה, ככה הקדוש ברוך הוא עושה. לכן תראה, וירא אליו אדוני באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל. אברהם אבינו עליו השלום, זה היה יום השלישי למילתו. והיה כואב, היום השלישי למילה הכי כואב. והוא כל כך התאווה להכניס אורחים, הגמרא סוטה יהוד אומרת, שהיה הבית שלו ארבע רוחות השמיים פתוח. היו אנשים נכנסים אצלו, באים לאכול, היו עוברים ושבים. רבי יונתן אבשיץ, עליו השלום, בעל יערות דבש, כותב שעני אמיתי וצריך אמיתי אין לו עזות פנים. אם תראה כמה עניים, תביאו לי, מתי, תביאו, מה אתה, מי יביא לך, מה זה בידוע שהוא לא צריך. לאן הוא צריך את זה? לאסוף לקרקורה, לקנות עוד פנטאוס. בשביל זה הוא צריך. אני אמיתי, נכנס, יוצא, לא מבקש, אין לו עזות. תחנונים ידבר רש. מישהו רש, הוא מדבר בתחנונים, תביאו לי. יש אחד, ראיתי אותו, רצה גם לדבר בתחנונים. אז הוא בא, תביאו לי. אז הוציאו מישהו, צריך המשק, להביא לו. סלב, בסדר, אתה יכול להביא לי יותר, אתה יכול, תתן לי עוד. זה יעני בתחנונים, הטקסט של עזות והצורה של הדיבור באיזה. פעם היה באיזה בית כנסת, איזה אחת עומדת, זה בושה, עומדת בציבור, אומרים עלינו לשבח, נכנסה לעזרת גברים ואמרה בבקשה תעזרו לי, אבל אל תביאו לי את הגרושים שלכם, תביאו ניירות, יהיה לכם יותר מזל בהצלחה, אני מברך אתכם. מי צריך ברכה מאחת כזאת? מה צריך את הברכה שלך? ברכת הדיוט, אל תהיה קלה בעיניך, אבל זה יותר מהדיוט. איך את מעיזה להידבר ככה, להתנהג? אל תביאו לי את הגרושים שלכם, אה? פה קרוב אליך הדבר מאוד, כאן, בשכונות, מה אתה חושב? מה זה הדבר הזה? איפה כל כבודה בת מלך פנימה? קשה לך, את מבין? לכי לרבנים, לכי לחכמים, לכי לקופות גמח, לכי לגבאים, יבקשו בשבילך. את נכנסת בעזות, פנים לבקש את ה... לבקש ככה צדקה? העניים האמיתיים לא היו נכנסים לאברהם לאכול מלימופת. הוא היה עושה להם אוכל. מה אתם חושבים? עשה להם גמח של סנדוויצ'ים מלפני שבועיים, ממחזר שער הגלגולים? יש כאלה עושים לך שער הגלגולים. כל הסנדוויצ'ים האלה במכונות. מה אתה חושב? וכל יום כתוב, היום שמו את הסנדוויצ'ים. נו מה, זה כמו פעם הייתי באיזה מקום, היה כתוב, כאן מעשנים יום כן, יום לא. היום לא. אז כל פעם שאתה קורא את זה, זה היום לא. אז זה אף פעם לא מגיע היום כן. אותו דבר, מחליפים את הסנדוויצ'ים. מתי החלפתם אותו? אתה פותח, מה יש שם? אותו דבר גם כאן. אברהם אבינו לא עשה להם סנדוויצ'ים. היו מכינים אוכל. אקחה פת לחם, זה הכל לשה, אחסן של רחל, של שרה, אתה יודע, היה ברכה בלישה, הייתה עושה להם שמן זית, היא עצמה הייתה עושה את השמן. זעתר, סומק, שמן זית, עם הלחם שלה חם מהטבון, הייתה עושה עיראקית, מה הייתה עושה להם זה, חלות מתוקות. מרן הרב עובדיה ביביע עומר חלק י' סימן י' ח' כותב, שחלות מתוקות לידידן הספרדים זה מזונות. אלא אם כן הוא אוכל למעלה מ-217 גרם, קובע על זה סעודה, זה המוציא. עליו אחי, זה מזונות. הייתה עושה להם לכתחילה.
לא מזונות, לעצלנים שלא רוצים ליטול ולברך את השם. בכוונה היית עושה להם לחם שברכו ברכת המזון. למה? שברכו את מי שאוזן את הכל. והיה לוקח את הלחם, חלה חלה של חלה אמנו, של שרה אמנו, הכל היה ברכה בעיסה. הייתה לוקחת עם הזעתר, עם השמן, מלוכיה, הייתה מביאה להם ככה שליחת על כל החומוס ביתי שהייתה עושה. אני רואה אתם מתים לאכול. הייתה עושה את החומוס ככה, עם. אך, לא, לא, עם חילבה לא, בבקשה. יש גבול לכל תעלול. איזה חילבה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. חילבה. היה אחד, אמר לי בו בפרשה של השבוע, המלאכים שבאו לאברהם היו תימנים. אמרתי לו, מה אתה אומר? תימנים מסנה? הוא אומר לי, כן, היו תימנים. אמרתי לו, מה יש לך? זה לא כתוב פה. איפה כתוב? תראה לי איפה כתוב. בראשי תיבות, סופי תיבות, חילופי תיבות, גמטריות. איפה זה כתוב? הוא אומר לי, הם היו תימנים. אמרתי לו, לא היו תימנים. אמר לי, אל תלעג לתימנים. אמרתי לו, אני לא לועג לתימנים, אבל הם לא היו תימנים. זה מלאכים מלמעלה. יש תימן של מעלה? מאיפה אתה מביא את זה? הוא אומר לי, מה עשה להם לאכול? אמרתי לו, כתוב, אקחה פת לחם. הוא אומר לי, פת ראשי תיבות פיתה תימנית. אמרתי לו, מה אתה אומר? ומה זה לחם? אמר לי, לחם ראשי תיבות לחוך, חילבה מרק. אמרתי לו, לא, לא, סליחה, זה מגלה פנים בתורה שלא כהלכה. הם היו עיראקים. היו עיראקים המלאכים. אומר לי, איפה היו עיראקים? אמרתי לו, פת ראשי תיבות, פלאוט ביט. אומר לי, ולחם? אמרתי לו, לחם ראשי תיבות, לחמאג'ין, חריימה, מופלטה. אומר לי, אבל לחמאג'ין, חריימה, מופלטה, זה לא של העיראקים. אמרתי לו, אנחנו לא גזענים, אנחנו אוכלים משל כולם, אין לנו בעיה. איך הגיע לזה שתימנים? לא, חילבה לא, ודאי לא היה שם חילבה. איך אמר לי איזה תימני? חילבה ראשי תיבות, חייבים לשים במרק התימני. אמרתי לו, לא, חייבים לברוח בגלל הריח. זה ראשי תיבות חילבה. הם אוהבים את זה, שיבושם להם. יש לנו אחד, אוכל חילבה בשכונה, כל פעם שאתה הולך, איפה שאתה רוצה, אתה מריח אותו. אתה לפי הריח, אתה מוצא אותו. זה בריא, נכון, אבל יש גם תחוס על הבריאות. יש גם חכמים, חכמה ולכל מעשה. בכל מקרה, מה שמעניין, לא, אבל באמת, החילבה הוא מאוד מאוד בריא. אם אתה רוצה באמת לעשות ניקיון של הגוף, תאכל לחילבה, לך למדבר בודד, תאכל לחילבה, אחרי כמה שבועות, תחזור. אבל לא זה, יש גבול. אז עכשיו, גם פה, שהם עושים שירת הבקשות, אני זוכר פעם הייתי לפני שנים, גם היו, עד היום הם מביאים פה חילבה, איזה רחמנות, רחמנות. חילבה, ומביאים לך שועית, גמרא בירושלמי, בדף בית מסכת כלאיים, שואלת, למה נקרא שמה שועית? משום שמשעשעת את הקיבה. זה למה נקרא שמועית. אחרי זה אתה שומע אחריי כל רעש גדול. אתה שומע חצוצרות. לא יפה ככה, לא יפה. רחמיו על כל מעשיו. המלאכים שבאו לאברהם אבינו עליו השלום, היו מלאכים, לא תימנים ולא עיראקים. מלאכים. אז איך נגיש להם לאכול בשר עם חלב? איך? כי היו מלאכים. אז הוא ידע שהם מלאכים, הגיש להם בשר עם חלב. למה? ידע שאיך שהם מכניסים לפה שלהם, נשרף הכל. אז למה הם אכלו? לעשות נחת רוח לאברהם אבינו, כך כותב הזוהר. איזה מעלה גדולה זאתי. בא אברהם אבינו, היום השלישי למילה שלו, היה רוצה להריח. היה אוהב להריח. דף בזיין בבא מציעה, הגמרא אומרת שם הגדולה, הכנסת אורחים יותר מהקבלת נשכינה. זוהר בתיקונים, תיקון ו' כותב הזוהר, עמוד כף א', דף כף א', שאיך שאתה מקבל אורחים בבית, ככה יקבלו את פניך בגן עדן. אז אם אתה ראית אורחים, שמחת. לא הסתכלת עליו, תראה לקח, לא נודע כי באו אל קרבן הזה. לא מספיק לאכול, כבר אכל חמש חתיכות בשר, לקח גם, לא על משהו, שיהיה בריא, אבל כבר חתיכה עשירית, כמה אפשר? לא, יהיה בשפע ייתן. מי שמקבל אורחים בשפע ושמחה, תודה שבאת מלווה אותו, גם אם לא מלווה אותו, לא קיים את המצווה בשלמות. איך שאתה עוזב את הבית שלך, תלווה אותו 400. חייב לעשות את זה. יש מי שאומר, פעם היה צריך ללוות אותו 400 משום המזיקים. היום כמעט אין מזיקים רוחניים, זה נחלש מאוד, אז לא צריך ללוות אותו. יש מי שאומר, בכל אופן צריך ללוות אותו. לכן, אם מישהו בא אצלך הביתה, ואתה מירחת אותו, קיימת מצווה, אשתך תרחה, אתה תרחת, החוות עליהם ביד רחבה,
תצא איתו קצת, אפילו מה יש? למה 400? לך תלווה אותו עד הבית, חצי דרך. מה יש? גם ככה צריך להוריד את האוכל, אוויר טוב, לא, אין גשם, לך איתו, חצי דרך, יהיה מבסוט, תראה, אחסן, הולך עם לב שמח. אז זה, אברהם אבינו היה שמח, היה רואה את אלה העניים האמיתיים לא נכנסים. היו כאלה נכנסים ואוכלים, ממלאים. ממלאים, מה זה? הקפה ראשונה, שרה הייתה עושה להם בופה, הייתה שמה להם פה את הקובות, פה את הבלאו, פה את הבג'יץ', פה את הטבית, פה את הרשד, פה את האמבה, הייתה עושה להם הכל בופה בופה, איזה טעם, איזה אוכל, הכל ביתי, הכל טעים, הכל נקי, הכל אין תולעים, אין פשפשים, אין איזה, הכל על פטיליה הייתה מכינה את האוכל, אוכל אוכל, בטעם של פעם, איך שאתה היית נכנס לבית, גם אם לא היית רעב, היית רעב. עכשיו, האנשים היו אוכלים, ממלאים, צלחות. הקפה הראשונה כנגד אברהם, והנה עמד ה' אלוהינו עלינו, מה עשה אלינו, הקפה שנייה, היו ממלאים, צלחות. אברהם היה אומר, אלה לא אמיתיים. אני אמיתי לא ממלא ככה את הצלחת, הוא בעדינות מסכן בתחנונים. היה יושב פתח האוהל, היו נכנסים אצלו, אוכלים. הוא לא היה הולך לאלה שאכלו. הוא הלך לאלה שבחוץ, היה מסתכל רש"י כותב, עוברים ושבים. מה זה עוברים ושבים? היה לוח מודעות, היו יודעים שמה זה בית תמחוי של אברהם, אוהל אברהם ושרה, בית תמחוי. אז בבית תמחוי באים מלא אנשים, אז תלו שם לוח מודעות למכירה, להשכרה, לזה, מכירת אופניים חשמליות, מכירת זה, מכירה, כל מיני מכירות, קניות. אז העניים האמיתיים היו מתביישים להיכנס, היו כאילו מסתכלים בלוח, עוד פעם עושים סיבוב, רוצים לאכול, אבל מתביישים. היה אברהם קולט אותם שהם האמיתיים, היה מכניס אותם לבית בעצמו. לכן הוא היה יושב פתח האוהל, לא רק היום, תמיד היה יושב פתח האוהל. הפשטנים כתבו, תמיד היה בבית, והעניים היו באים לבד. היום, בגלל היום השלישי למילה שלו, ישב פתח האוהל וחיפש אורחים. זה פירוש אחד. פירוש שני, תמיד היה יושב פתח האוהל לחפש את אלה שמעבעבים. ניכנס, לא ניכנס, כן ניכנס, אותם הוא היה אוהב. אותם הוא היה מכניס, מושיב אותם, יושב איתם, מדבר על ליבם, מנחם אותם, לא משנה, גלגל הוא בעולם. היום אתה אוכל לחם יבש, מחר אולי תאכל בשר, אתה מוזמן. זמן אלינו, בוא תברך להקדוש ברוך הוא. מי שמברך בלב שלם, בנפש חפצה, מובטח לו, לא יחסר לו פרנסתו. זה למה היה עוברים ושבים. יש מי שפירש, העוברים ושבים היו אצל אברהם אבינו, אלה שהיו עוברים עבירות, היו שבים אצלו בתשובה. לכן עוברים ושבים. את מי הוא היה מחפש? את העוברים כדי שיהיו שבים בתשובה. היה אומר להם, יש דין ויש דיין ויש גיהנם ויש כף הקלע ויש גלגולים, ואוי ואבוי לכם, אתם חושבים העולם הפקר, תעשו מה שאתם רוצים. היה נותן להם על הראש. הנה בהמשך של הפרשה של השבוע יש רמז לזה. תראה, לוט עליו השלום. והוא יחד עם המלאכים באו להוציא את החתנים שלו. ויום הרל נאחי תראהו, הננה לי שתי בנות וכולי, עשו להם כתוב בעיניכם. באו המלאכים, אמרו לו, כי משחיתים אנו את העיר, כי גדלה צעקתם את פני אדוני, ויצא לוט וידבר אל חתניו לוקחי בנותיו, קומו! צאו מן המקום הזה, כי משחית אדוני את העיר! בא אדם, מדבר עם הקהל שלו, עם שומעי לקחו, אומר להם, עוד מעט תהיה שואה! יהיה דין ויהיה דיין, בן אדם שמת מי יודע מה עובר עליו, כותב מרן החידה בשם ראשית חוכמה, רבי אליהו דוידש, שאדם לא יכול לשער בדעתו מה מחכה אחרי המוות, לא יכול לשער בדעתו. וכשהרב מולך ואומר להם, תחזרו בתשובה, תעשו תיקונים, תתקנו את המידות, תעקרו את המידות הרעות, תאהבו אחד את השני, תעשו צדקה, מה אנשים חושבים עליו שהוא אומר כף הקלע וגיהנם וגלגולים? והיא כמצחק בעיני חתניו, בוא נעשה בה. שמשחית העיר, אש מן השמיים, בונה, איזה סרט ראית? מה אתה, מה אכלת? שאתה רואה עזיות? אש מן השמיים, משחית העיר, לא מאמינים. והיא כמצחק בעיני חתניו. זה היה ציור כזה. הם עמדו, ישבו שם, אכלו מה שאכלו, פתאום נכנס בהלה לוט. ואומר להם, קומו מהר, תאחזו את הפקלאות שלכם, הולכים. אמרו לו, מה קרה, סבא, מה יש לך? בואי, אש מהשמיים! התחילו להסתכל אחד על השני, התפקעו מצחוק, אש מהשמיים, זה גם כן סבא ג'פטו. ידענו שהוא משובש, אבל לא עד כדי כך.
זה בדיוק כמו נוח. 120 שנה בנת התיבה אמר להם עוד מעט מבול. מים רותחים מלמעלה, מים קרים מלמעלה, מים רותחים מלמטה, כל העולם יחרב. אנשים אמרו, בונה, בן אדם לא בקו השפיות. מה עובר עליו? מי מים? איזה כל העולם יחרב? מה אתה? עכשיו אם אני הייתי בא ואומר לכם, התגלה לי נבואה, עוד מעט מבול. אני עושה תיבה. מישהו בא אחריי? מי בא אחריי? אתה הראשון שתובע, מה אתה מדבר? אז מי בא אחריי? מה זה הדבר הזה? אתם רואים שלא האמינו לו. לפעמים הרב מדבר, הוא אומר להם, תחזרו בתשובה, והייקם צחק בעיניך תנאיו. לא מאמינים, צוחקים עליו. ואתה חושב שאנחנו משוגעים? אתה מביא עלינו את תסריטי אימה האלה שראית? לכן, גם כאן אברהם היה בא, עוברים ושווים. אלה שהיו עוברים בתשובה, עוברים עבירות, היו שווים אצלו בתשובה. לכן אברהם היה כזה יקר להקדוש ברוך הוא, שהיה מחזיר אנשים בתשובה את הנפש, אשר עשו בחרן. אומר הזוהר, מה זה הנפש שעשו בחרן? היו עושים נפשות לקדושה. היו בוראים נפשות לגרים. אברהם ושרה, הגר שמתגייר, עכשיו יש לו נשמה מהסטרא אחרא. מאיפה יש לו נשמה? גוי, מאיפה הנשמה שלו באה? מהקליפה, מאיפה באה? למרות שבשער, בעץ חיים, בשער ממחת, כותב רבנו הארי שאין ייחוד לסטרא אחרא, לקליפה, כי אין לו דעת. אז אחר דקליפה הוא כמו הנוקבה דקליפה. לגבר יש חוכמה בינה ודעת, לאישה חוכמה בינה, דעת יש לה קצת, לכן נשים דעתן קלה. ואין ייחוד אלא לדעת. אז עושים, הזון העליונים, זכר ונקבה העליונים, עושים נפשות לבני ישראל. אבל בקליפה, גם לזכר אין דעת, הוא כמו הנקבה. אז איך הם מתייחדים? הרי אין ייחוד אלא לדעת, אין דעת בקליפה, אז מאיפה הנפשות של הגויים, של אומות העולם? איך מלא אנחנו, הנפשות שלנו נבראו מהזון העליונים, אז קליפה אין לה ייחוד. אז מאיפה הנפשות של אומות העולם? זה קושיה שכולם על העץ חיים שאלו את זה שמה. בכל מקרה, לדידן, הנשמות של הגוי נשמה מהסטרא אחרא, מהקליפה. עכשיו נשמה כזאת היא מהקליפה, עכשיו הוא מתגייר. הוא רוצה נשמה של ישראל. גוי שמתגייר, הוא לא מקבל נשמה, הוא מקבל נפש. מאיזה נפש? נפש אשר עשו בחרן. כשיש זוג צדיקים שהיא כבר מסולקת דמים, או שהיא כבר הכרה לא ילדה, כמו אצל שרה אמנו, כמו אצל כל האבות הקדושים, דף סמך דלת, מסכת יבמות, הגמרא אומרת, ולמה הקדוש ברוך הוא עשה את כל האבות והאימהות עקרים? ללמד אותך שמתהווה הקדוש ברוך הוא לתפילתן של צדיקים. הנה עוד מעט, פרשת תולדות, הוא עומד בזווית, יצחק, רבקה, מתפללים להקדוש ברוך הוא, מה קורה בינתיים? לא עשו כלום, לא עשו פרי, המצווה שהם קיימו, לא עשו פרי, עשו פרי ברוחניות. כי הם הולידו נפשות על ידי המצווה שאברהם ושרה עשו עד שהיא נקלטה, וכן רבקה ויצחק, וכן כל הצדיקים עד סוף כל הדורות, או שהיא כבר זקנה מסולקת דמים שלא תתעבר, כל המצווה הזאת מושכת חיות לעולמות ובורה נפשות לגרים. גר שמתגייר מקבל נפש, לא נפש שעשו אותה הזון העליונים, נפש שעשו אותה הצדיקים כאן למטה. כשעושים צדיקים הם בורים נפשות רוחניות ונפש כזאת נכנסת בהם. כיוון שהיא פחותה מהנפש של ישראל, הוא לעולם לא יוכל להיות נביא. הוא יוכל להיות אדם קדוש וטהור כמו אברהם הגר בתוספות קידוש דף עין, כמו אונקלוס הגר, אבל נביא להיות הוא לא יצליח אף פעם. עובדיה הגר, שואל הזוהר, אבל הוא היה עובדיה והוא היה גר וכן קיבל נבואה. אז איך אתה אומר שמישהו גר צדק לא יכול להיות נביא? אתה רואה שעובדיה כן היה נביא. אומר הזוהר פרשת וישלח, קופעין א', אצל עובדיה שני, שכל הנביאים כולם שרצו להתנבא על החריטה של אדום, עוד מעט מלחמה קשה, מתקרב בצעדי ענק, כל בשושו בינתיים עד שזה מתפרץ. ואז כשיהיה מלחמה, יעשו הישמעאלים עם האדומים מלחמה גדולה, והאדומים צריכים להיכחד. אין להם זכות לשלוט בארץ ישראל, כמו שכותב הזוהר וירד, אף למד בית עמוד בית. מי יש זכות על ארץ ישראל? ישראל וישמעאל. ישמעאל בזכות הברית מילה שלו, עוד מעט זה נגמר, וישראל לעולם עושים ברית מילה. אז יש להם זכות בארץ הקדושה. עשיו לא עושים ברית מילה, אדומים לא עושים ברית מילה. כל נביא שרצה להתנבא על החריטה של אדום, היה מקבל את הנבואה מלמעלה, עד שהנבואה תפתחו גם תיקוני הזוהר, תיקון י"ח, שם הוא מדבר על כל המינים והסוגים של הנבואות.
כל אחד שהיה מקבל את הנבואה, הסמך מם, שהוא שרו של אדום, היה רואה את הנבואה של האחרית שלו עומדת לרדת לנביא, היה נכנס בנביא, מבלבל את דעתו, ולא הייתה מגיעה הנבואה אליו. חוץ מעובדיה הגר, שעובדיה היה גר של אדום, גמרא בקמה למתחת עמוד ב', צדיק דר בין שתי רשעים ולא למד ממעשיהם, רשל דר בין שתי צדיקים ולא למד ממעשיהם, רשע דר בין שתי צדיקים זה עשיו, דר בין רבקה ליצחק ולא למד להיות צדיק כמותם, צדיק דר בין שתי רשעים זה עובדיה, שדר בין אחיו לאיזבל ולא למד ממעשיהם, נשאר עובדיה בצדקותו, עובדיה ירא השם מנעוריו, היה ירא שמיים עובדיה, ועובדיה כשהוא התגייר, הוא קיבל את הנבואה על החריטה של אדום, סמך מם ראה, מי מקבל את הנבואה? דיאנה, מישהו משלנו, זה אדומי, לכן הוא לא נכנס לבלבל את הנבואה שלו. אז עובדיה זה היה חד פעמי אחד בעולם, גר צדק שהתנבא, זה היה עובדיה. אז מה הוא אומר בסוף הנבואה? זה הספר הכי קצר בכל הספרים. שמונה נביאים, יהושע, שופטים, שמואל, מלאכים, ישעיהו, ירמיה, יחזקאל, תרי עשר, 12 ספרים קטנים, הושע, יואל, עמוס, עובדיה, יונה, מיכה, נחום, חבקוק, צפניה, חגיה, זכריה, מלאכי. בבא בתרא י"ד עמוד ב'. הכי קצר, עובדיה. כמה כל ספר עובדיה? פרק אחד. כל הספר, ספר עובדיה, פרק אחד. מה הוא אומר לו שמה? כעם אם תשים בין כוכבים קיניך, משעה מורידיך. למה? רק האדומים יש להם גאווה, קדוש ברוך הוא ישפיל אותו, יוריד אותו עד למטה. אברהם ושרה, כל אותם השנים שהיו ביחד, איך הוא קיים מצוות פרו ורבו? הרי הוא צריך לקיים את כל המצוות כולם. ואברהם היה זקן יושב בישיבה, כ"ח עמוד ב' מסכת יומא, אני חושב 10 שורות מלמטה. הגמרא אומרת, קיים אברהם אבינו את כל התורה כולה, גם העירובי תבשילים. רש"י כותב, תקנה שסופרים עתידים לתקן, גם את זה הוא קיים. כל התורה הוא קיים, אז פרו ורבו לא יקיים? איך יקיים פרו ורבו והוא עקר ואשתו עקרה? לא היו עושים כלום? עושים פרו ורבו ברוחניות, היו בוראים נפשות לגרים, היו נכנס גר מתגייר, עכשיו בא אברהם, אמר לו, אתה יודע מה צריך לעשות? תקבל על עצמך מצוות, קבל על עצמו מצוות, אומרת הגמרא, בחורות דף למד, גר שבא להתגייר ואומר את כל התורה כולה, חוץ מתקנה אחת של חז"ל, מעיפים אותו מכל המדרגות. את הכל הוא צריך לקבל, את כל התרי"ג, התקנות, הסייגים, המשפטים, את הכל הוא חייב לקבל. ובא אברהם אבינו, לימד אותם, היה מביא להם אוכל. למה דרך אוכל? גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים. אדם רוצה לקרב אנשים בתשובה? אוכל. שו"ת מרכבות ארגמן חלק א' סימן ה' באור החיים. שם אני נשאלתי, מה עדיף? עדיף לעשות שיעורי תורה עם אוכל או שיעורי תורה בלי אוכל? אז כמובן צריך לחלק, אם מדובר עכשיו על תלמידי חכמים, מה הם צריכים אוכל? אתה רוצה קצת ברכות וזה נו, אבל אתה בא לקרב אנשים בתשובה. אני זוכר עשיתי פעם שיעור במיאמי, אנשים, וכמה שאני מפורסם ומוכר שמה, לא היה, זה היה בית כנסת רחוק, ועד שאנשים באו, לא היה כזה התלהבות. אמרתי לו, בוא, תכתוב בפלקט, שיהיה שמה סושי, אמרתי לו, תביא שתי מגשים סושי, תביא גם פיצות לאלה שלא אוכלים בריא, ותביא גם לפות, תביא זה, בלי חילבה, מה יש לך אתה? זה נראה לי אתה משווק. תביא את זה, רק עשה ככה, לא נכנסתי לשיעור, כל השיעור היה מפוצץ אנשים. מה קרה? ברוך השם, גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים. גמרא במסכת ראש השנה אומרת שכדי לזרז את האנשים שראו את הלבנה לבוא לבית המקדש, להגיד לסנהדרין, ראינו את הלבנה, תקדשו את החודש, למי היה כוח? אדם גר עכשיו, אני יודע מה, גר בגילו. מגילו ילך ברגל עד לבית המקדש לבוא להגיד להם ראיתי את הלבנה, עד שאני אגיד כבר מישהו אחר יבוא יגיד. האדם עכשיו גר אני יודע מה בלטרון, ואלא אני אשים את החמורים, את הגמלים, את הכבשים, את הערבים, ארכב על כולם, יבוא עד לירושלים בשביל להגיד להם שראיתי את הלבנה, שיעשו את כל... שירימו את הראש ויראו הם את הלבנה. מה אני צריך לבוא? מה היו עושים כדי לגרות אותם לבוא? אומרת הגמרא, סעודות גדולות היו עושים שמה כדי להרגילם לבוא. היה בשלנית של בית המקדש, אחת מרוקאית, למה אם לא מרוקאית זה לא יעבוד, זה לא יעבוד, חייב בישול המרוקאי נאמבר 1, הייתה עושה להם חי סלטים. יש כאלה, יש להם רק סלט חי.
חי סלטים הייתה עושה, שבע שוגי שלטים, והייתה עושה מטבוחה ומרדוחה וקרטוחה ומרדוחה, והייתה עושה דגים וחריפים וזה וזה. אנשים רק היו כל היום הולכים ככה, רק לראות את הלבנה כדי לבוא לשם לבית המקדש, כדי לבוא לאכול. זה שתבינו, סעודות גדולות היו עושים שם כדי שיהיו רגילים לבוא. ככה אומרת שם הגמרא. איזה מעלה, אתה רואה, אה? פה מלא בלי סעודות. טוב, נכון, אז פה צדיקים, מה נעשה? בארצות הברית, הבתי כנסת, יש ארוחת בוקר. פה אם היה ארוחת בוקר, לא היית מספיק להגיד שלום עליך רבי, זה היה כבר נגמר. אבל שמה ארוחות בוקר, ברוך השם. יש שמה סעודות, יש שמה גבינה וזה, שאנשים עושים לעצמם שמה סנדוויצ'ים לכל היום. הישראלים באים, עושים סנדוויצ'ים, לוקחים לכל היום, זה מחזיק אותו עד למחרת בבוקר. ככה, ברוך השם, זה אוהל שרה. אז אתה רואה, זה מעלה גדולה הזאת, שמביאים אנשים לאכול סעודות. אז בשו"ת מרכבות ארגמן, חלק א' אור החיים סימן א', כתבתי להביא את הגמרא בברכות כ"ח. שם יש מחלוקת בין שתי גדולי עולם, האם עדיף תוכו כברו או לא תוכו כברו. אתם זוכרים את המחלוקת הזאת? בין רבי אלעזר בן עזריה ו... חכמים, שהרבי יהושע, שגמרא מביאה שם המחלוקת ביניהם, ואחרי שסילקו את שומר בית המדרש, הוסיף עוד 400 ספסלים, לפי הירושלמי, 700 ספסלים חוץ מאלה שעומדים אחרי הקיר, כך כתוב בירושלמי. אז תראה איזה מעלה, לא צריך לדקדק, שיביאו אוכל, מה יש? גדולה לגימה שמקרבת את הרחוקים, יביאו אוכל. אברהם אבינו, אחרי שהיה מורה להם, מכניס אותם לבית שלו, פותח להם שולחן, מביא להם אוכל, זה מה שנקרא בקום. אבל אחר כך צריך להכניס אותם ליהדות. היה מכניס אותם, היה אומר לו, אתה מקבל את כל התורה כולה? לא חוץ מי. הכל אתה מקבל? היה מקבל. אמר לו, אתה מקבל שאני אעשה לך ברית מילה, עכשיו אני המועל שלך. אתם יודעים איזה אברהם אבינו מועל, איזה מקצוען? הוא לעצמו, הוא פחד לכרות את העורלה. תהלך לפניו ויהיה תמים. אין תמים אלא באחד שאין לו עורלה. אם יש לו עורלה, יש עליו זוהמה. כותב הרמב״ם, מרוסי העורלה, שהתגנו בהגויים. מה, אדם שיש לו עורלה, גם יש לו עורלה על השכל. כשהוא מסיר את העורלה, מסיר את העורלה על השכל. ולכן, אתם תראו, זה נקרא ברית מילה. למה מילה? תקרא לזה ברית. מה קשור למילה? מילה זה בפה. מה מילה? אלא עד עכשיו שהיה לו עורלה, לא יכל להגיד אפילו מילה אחת בקדושה. כולו קליפה. ואם הוא היה אומר מילה בקדושה, זה סתרה אחרי גם. הורידו לו את העורלה הגשמית, שרה עורלת הלב. ואז היה ליבו נפתח בתורה. לכן יש הרבה אנשים שמועלים לא מקצוענים. זה היה לאיסטר, צריך הרבה מאוד זהירות לתפוס מועל כמו שצריך, מועל טוב, שיודע את העבודה ואת מלאכתו נאמנה. וצריך למצוא צימפה כמו שהיה מימי קדם. הערכתי בזה בשוט שלי ביורה דעה בחלק A, שצריך מציצה בפה. לא, יש כאלה לא רוצים למצוץ, אומר לו, אני אביא את המשאבה. מה המשאבה? אתה צריך לעשות מציצה כדבאי. לפי הקבלה, המציצה הזאת יש לה עניין גדול. בפשט של הגמרא קל"ג שבת, משמע שזה רק כדי שהילד לא יהיה חולה, כדי לשאוף את הדם מהמקומות הסתומים. אז הוא שואב את כל הדם, ואז הוא מוציא את הילד מכלל סכנה. זה לפי הפשט. היום, שלא ראינו אחד אפילו מיני א' שמת מרוב שדם נמצא בו בגיד, אז היום אמרו המועלים, לא מוצצים. אבל לפי הקבלה זה חשוב, זה חלק בלתי נפרד. מילה, מציצה ופריאה. אלה שלושה חלקים שהם בלתי נפרדים. לכן מי שיש לו תינוק ורוצה לעשות את זה כדבאי לפי הקבלה, גם צריך לשתות יין. האמת שרבנו ארי לא כותב את הסיבור של היין. הערכתי בזה פשוט, תפתחו תשובה מאוד ארוכה, מקיפה מאוד, שותה קצת מהיין, וגם יין נמשל למים, דם ענבים סוטו, היין נמשל לדם, ואז הוא שואב עם היין בתוך הפה שלו ויורק את זה לתוך הכלי עם האפר, שזה נחש אפר לחמו. יש בזה תהליך, זה לא ככה, סנדלרים מביאים לך. בא איזה מועל, אחד אמר לי, המועל שלי אמר, אחד בן 30, המועל שלי אמר שאני לא מעול. ראה אותי איזה מועל במקווה, בלי כוונה הסתכל עליי, אז כתוב בהלכה שאם רואה איזה ברית של מישהו, לא יעשה ככה. מה, אתה מתבייש בברית של אברהם אבינו? אז תוריד את הראש, לא יעשה ככה. יש כאלה, הוא מכסה, תכסה את הקעקועים שלך, ככה תלך למקווה, אתה הולך למכסה דברים אחרים. התבייש בברית של אברהם אבינו. ראה אותו איזה מועל במקווה, אמר לו, אתה יודע שאתה ערל. הוא אומר לו, מה ערל? אני יהודי, דיבר איתו מחוץ למקווה. אמר לו, אני אסור, חרדי. אמר לו, אתה ערל. למה? המועל שלך, אומר, המועל אמר להורים שלי שאני נולדתי בלי עורלה. אין לי עורלה.
ובאמת זה נקרא חצי עורלה. יש לפעמים מעול לגמרי שרק עושים עטפת דם, ויש לפעמים שהוא מעול ויש לו חצי עורלה וצריך להשלים את החצי השני, והוא נשאר עם העורלה עליו עד גיל 30. זאת אומרת, זה חמור זה? הוא אומר, בגלל זה אני לא מבין, למה אני טעבן בלימודים? אני לא מבין. עכשיו שאסור ממנו, עכשיו איזה כאב אם זה אחד בגיל 30 לעשות ברית מילה? זה לא, זה ניתוח, ניתוח. עכשיו צריך סנדק, צריך מועה, מי השבע עליו סנדק, מסכן זה? מועך אותו. אז אתה רואה, צריך מועל אחסן, מועל טוב שיודע מלאכתו נאמנה וזריז. אתה מועל, משה? אתה מועל? אה? כן? פעמיים עשו לך? טוב. אתה סנדק? סנדק ראשי תיבות סנגור נעשה דינו קטגור. יש לפעמים סנדקים, וואי וואי וואי. שוט מרכבות ארגמן, חלק א', יורד יסימן י' ג', שם אני הסתפקתי, סנדק מחלל שבת בפרסיה, האם ראוי לבקש ממנו ברכה? אני לא מבין למה אנשים שמים סנדקים מחללי שבת בפרסיה, הרי הילד יהיה מושפע מהסנדק הזה. מה אתה שם רשע? רבי יהודה פתיה כותב, ברוחות מספרות, אני הייתי סנדק וקראו לילד הזה על שם הסבא הרשע שמת, והסבא הזה היה בכף הקלה, ככה הוא כותב, וקראו לו על שם הסבא, ואני ישבתי סנדק ואמרתי להם אל תקראו לו על שם הסבא, ולא אהבו לעצתי, ותוך כדי הברית, ככה הוא כותב, ראיתי את נשמת הסבא מגיעה לברית מילה ונכנסת ומתכווצת, ככה הוא כותב, התכווצה בגודל התינוק ושם את רגליו על רגליו מאחורה ונכנס ונבלע בו, והתינוק בכה, וכולם חשבו שהוא בכה כי כאב לו הברית, והוא בכה כי הוא לא רצה שייכנס נשמת הרשע הזה בתוכו, ולא גמרנו ברכת המזון ונפח הילד את נשמתו. ככה הוא כותב. ולכן הוא אומר, והנני מזהיר אותך בברית נאמנה שלא תקרב לעולם לילד על שם רשע. עכשיו יש לפעמים קוראים לסבא אברהם. זה אברהם סיטרא דקליפאיה. סיטרא אחרא. מה אתה קורא לו אברהם על שם הסבא? לפעמים הסבא רוצה דווקא, תקראו לו על שמי. אתה לא רוצה לקרוא לו, אז תקרא לו אברהם על שם אברהם אבינו, והוא יחשוב שזה על שמו. המטעה את עצמו מותר, אבל להגיד על שם הרשע, הוא אומר זה סכנת נפשות מי שעושה דבר כזה. נו, אה? אם יש סנדק רשע מחלל שבת בפרסיה, נגיד הסבא, והוא מקפיד להיות, יש סבים? מקפידים, אני אהיה סנדק. טוב, אבל אתה היית של הבן הראשון, עכשיו צריך לתת לסבא השני. לא, הוא מקפיד. לפעמים יש סבים כאלה קפדנים, ונותנים לו את הכבוד, והוא רשע, אז עדיף להחזיק את הרגליים, עדיף שצדיק יחזיק את הרגליים. הרי אם הוא רשע, הוא לא מבין הלכות. אז אם הוא לא מבין הלכות, שמים עליו תלית, אומרים לו, קח את שתי הידיים שלך, סגולה, שים את הידיים על הראש. עכשיו שתי הידיים שלו פנויות. ברוך השם, פה אכל בחיי לעולם, תשאר פה. עכשיו מביאים איזה צדיק, מישהו שיחזיק לו את הרגליים, ויש בזה תקנה שהחזקת הרגליים היא הסיוע בברית, כי הרגליים מפריעות למועל למול. אז ברגע שאתה מחזיק לילד את הרגליים, אתה הסנדק, אתה עוזר לברית להתקיים. לא הוא שיושב שם כמו אנדרטה. שיושב, תמשיך לשבת. אז הוא יושב שמה, ואתה תופס לו את הרגליים לסנדק, ממך שיבואו לבקש ברכות החכמים, ואלה שטיפשים הולכים אחרי התור אשר לא יועילו ולא יצילו, יבקשו מעות את הברכה. איי, אבל אומרת הגמרא במגילת תדווה וברכות חטא, אומרת הגמרא אל תהיה ברכת הדיוט קלה בעיניך, הדיוט ולא אידיוט. מי שהוא לא שומר שבת הוא אידיוט. מה אתה? לקראת שבת לכו ונלכה, היא מקור הברכה. אתה לא יודע שהיא הברכה? מה, אתה מבקש ברכה ממישהו שהוא עושה רבונות? אל תלך תבקש ממנו. אני הבאתי ראיה לזה משולחן ארוך. שולחן ארוך אורח חיים סימן רשע א', כותב מרן, שאם אתה מארח בבית שלך בשבת איזה אורח, ואתה מריח בו שהוא לא כשר, ואתה לא רוצה שיעשה לך ברכת האורח, אתה מריח בו שהוא לא כשר, תגיד לו, ברכת האורח לא נהגנו, תמשיך ישר להרחמן. הוא גם יהיה מבסוט, קיצרו לו כמה שורות, וגם אתה תהיה מבסוט, לא מתברך ממנו. אם ברכת האורח אתה מעביר ממנו, כל שכן סדנק רשע מחלל שבת, שלא תבוא לבקש ממנו ברכה. אז תבקש ברכה מהמועל. המועל אמור להיות אדם בעל מדרגה, קצת יותר, בהנחה שהוא בעל מדרגה, תראו טעו, השאירו אותו עם האורלה עד גיל 30, בגלל איזה מועל חובבן. אם אתה לא תעשה, תתפלל כל החיים וענית תפילה.
שלא יבוא תקלה לך, לילדים, לאישה, שלא יהיה לך, שלא תפגע ברמך איבריך ושסה גידיך, לא שלך, לא של אחרים, בשוצה, בשום אופן, כל הזמן. אחרי אומרת הגמרא ברכות את עמוד א', אמר רבה בר שילה לבאי, הנה שרח מאפילו עד זיבולה בתרית השלמה. גם הקף חול האחרון שיזרקו על הקבר שלו, צריך להתבקש על זה רחמים שיעבור בשלום ולא יהיה מריבות בקבר שלו. בקבר הוא קבור כבר. גם על זה תבקש רחמים לפני שאתה נפטר. שהכל יעבור סמודי, הכל יעבור בקלות. רוב הבעיות של המשפחה, מתי? אבא מת. האמא נפטרה. עכשיו, יאללה, איזה מלחמות. מסכנה האמא הזאת, השאירה איזה בית, איזה שיקון, בית בשיקונים. 8 אחים זאבים רעבים לטרף. מסכנה, השאירה תרנגולת אחת כחושה, בלי בשר, רק עם עצמות. 8 עריות על תרנגולת כחושה. מה יעזור? במקום שיעשו סולחה, יחלקו את זה בשווה, או ידברו ביניהם מי מגיע לא פחות, מי צריך יותר עזרה. במקום שיהיה ככה, אוכלים אחד את השני. ואז ההוא לא מדבר איתו, והוא לא מדבר איתו, והנה כל החיים, והאבא בקבר מתמקמק, תראה את הבנים שלי, גידלתי אותם, החלפתי להם, טיפלתי בהם אפילו לעשות סולחה, בשבעה שלי לא עושים סולחה. הולכים, גונבים את הכסף, מעבירים בחשבונות בנק, עושים מה שרוצים, עושים, הכל, בשבעה, בשבעה. אז מה תעשה? אמר הלל, אם אין אני לי מי לי, אל תחכה לבנים שלך. אתה בעוד חיים חיותך תעשה לעילוי נשמתך. היה רבי מאיר ועקנין עליו השלום. כל מנחה רבה של טבריה, היה בהתחלה בברוקלין. הוא היה רב בארם צובה, בחלב, צדיק. הגיע לשם מנוחתו, בטבריה, הגיע לשם. כל מנחה הוא בעצמו היה עולה להיות חזן, היה דופק על הסטנדר, היה אומר זה לעילוי נשמתי. אמרו לו, מה הרב, אתה מהמתים אתה? מה זה העילוי נשמתך? אתה חי? אמר, אם אני אחכה לילדים שישימו לעילוי נשמתי, אני אשאר תקוע, נצח נצחים אותה מדרגה. מעכשיו אני שם לעילוי נשמתי. עכשיו, זה דבר מבורך, אם אדם לפני שהוא נפטר, הוא מכין סקיקים של כסף, מאוד חשוב, עד 120, אבל צריך להכין כסף, שאת הכסף הזה הוא מייחד, זה לשבע, זה לברכות שבשבעה שלי, זה לסעודה של אחרי שבעה ימים, זה לברכות של כל השבעה, להבדלה, זה לשנה, זה תלמידי חכמים תביאו לעילוי נשמתי, זה תעשו עליי תיקון המתים, ישאיר את כל כסף, צ'קים או מזומן, תלוי כל אחד מה שהוא מתעסק, צ'קים, ישאיר, יכתוב כל דבר למה זה הולך, זה עילוי נשמתו הכי מבורך. למה? זה נעשה מהכסף שלו, יש לו יותר עילוי. אבל אם אתה מחכה לילדים, איך אמר איזה אחד? יחשבו 7 פעמים אם לקנות 80 גרם בוטנים לעילוי נשמתו. אז אתה אל תחכה לילדים שלך. מעכשיו אתה חי, אתה בריא, אתה בועט, נושם, תדאג לאחר איתך. וחוץ מזה, יעשו גם מצוות, תורה, יקנה לעצמו תורה שתלך איתו עולם הבא. אה? ישים את זה אצל שליש, יבקש מאיזה מישהו נאמן ביתו, יביא לו את הכסף, שהוא נאמן עליו כתרי עדים, יביא לו גם בקשיש, כדי שיהיה, ירגיש אחריות. למה? מי שעושים טובות? לא. תראה ימים נוראים, אומרים, עדיף חזן עם כסף מאשר חזן חינם. חזן חינם לא מדקדק, אומר, יאללה, אז עשיתי טעות, כאילו אני מקבל מהם משהו. אבל חזן שמקבל כסף, הוא מדקדק. אדם שמקבל, תזכיר אותו, ביומות ייתן שכרו. גם כאן, תזכיר את זה, שליש, יטפל לך בכל העדינים האלה. ירצון הקדוש ברוך גזור עליכם ועלינו גזרות טובות. מי שרוצה ספרים, רבותיי, שוט, חלק ב', ג', ד', הכל נמצא אצל אהרון, USB נמצא אצלו, קדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה קדוש ברוך הוא לזכות ישראל לבחר ריבה להם תורה ומצוות, שמרנו לחפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.